האם קיים מצב כזה שרק צד אחד הוא אשם בכל מה שלא טוב בתוך קשר או מערכת יחסים? אז אני יצאתי למסע עם זוג בהרי ירושלים, וככה אתמול מסביב למדורה, אז משתפים אותי שגם בעזרת טיפולים זוגיים וכל מיני דברים, הבינו שעד שצד אחד לא ישנה משהו מאוד מהותי באיך שהוא מתנהל ובאופי שלו, אז הדברים לא יהיו טובים ביניהם, והם רוצים ממש שזה יעבוד ויצליח. וככה כשפירקנו את הדברים, אז פתאום היה אפשר לראות שגם הצד השני, הבת זוג לצורך העניין, ממש בהתנהגות שלה משרתת את המערכת הזאת, ובעצם יש שני צדדים שיוצרים מערכת יחסים, שבפועל זה כמו ריקוד של שני פרפרים או להקת דולפינים, שבסוף אנחנו משפיעים אחד על השני. ונכון, יש מצבי קיצון, שיש צד בקשר שהוא צריך לטפל בעצמו או לברר איזשהו משהו, וזה יושב רק עליו כל כובד המשקל. אבל לרוב שני הצדדים יש להם איזשהו שותפות ואחריות בתוך המערכת יחסים הזאת, והנקודה בה הגענו אליה בתוך ציר הזמן של הקשר. אז הרבה פעמים אנחנו נוטים להסתכל ולשאול מה הצד השני אשם בתוך מה שקורה עכשיו, ויותר קשה לנו לשאול, חוץ מזה שהוא גם אחראי, מה האחריות שלי בתוך הקשר, ואיך שנינו ביחד יכולים להפוך את הקשר למשהו יותר חי, צומח ונעים וטוב. אז יאללה, אם יש לכם תובנות או שיתופים, מוזמנים, נשמח תמיד לשמוע. יאללה חברים, להתראות.